היי לכולם, אני חן מזרחי מחן במטבח, ובסרטון הזה אני הולכת להראות לכם איך להכין פוקאצ'ה סופר טעימה, סופר רכה, סופר אוורירית עם מלא שמן זית מעל, בקיצור סופר סופר של פוקאצ'ה. הבצק הוא בצק שהוא די דומה לבצק של הפיצה שלי, רק יותר נוזלים, זה הכל, בעצם זה כמעט אותו מתכון, רק שמתי יותר נוזלים בבצק הזה, כי זה מה שנותן את היותר אווריריות לפוקאצ'ה הזאת. זהו, בואו נעבור למצרכים שלנו. יש לי פה קמח לבן, שמרים יבשים, סוכר, מלח, שמן זית ומים. עכשיו אני מתחילה מהקמח. לקערת המיקסר שלי אני שמה את הקמח במסננת, ופשוט מעבירה את הקמח דרך מסננת, כדי שהבצק יצא יותר אוורירי. אוקיי, העברתי את כל הקמח דרך המסננת. עכשיו אני מוסיפה בעצם את החומרים היבשים, את השמרים, את הסוכר ואת המלח. כבר עכשיו את המלח, עם שמרים יבשים זה בסדר. אני שמה במיקסר המיקסר הזה זה לא המיקסר שלי, חברה שלי חלי השאילה לי אותו ברוב נדיבותה, כי המיקסר שלי התקלקל, אז בינתיים אני משתמשת במיקסר שלה, תודה חלי. ועד שאני אקנה חדש. אז אני מערבבת את החומרים היבשים שלי, כמה שניות. אני מוסיפה את השמן זית, מיקסר עם ובלישה כמובן, את השמן זית ואת הנוזלים. אני מתחילה להפעיל את המיקסר ואני מוסיפה את הנוזלים ככה בזרם. אני לשה את הבצק 10 דקות. הבצק הוא בצק מאוד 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 אביק, זה בסדר גמור, ככה הוא צריך להיות, אל תתפתו להוסיף עוד קמח, ככה זה הבצק. אז זהו, נלוש אותו 10 דקות ואז נמשיך. אוקיי. הבצק שלי סיים את הלישה שלו, תראו כמה הוא דביק הבצק, ככה בדיוק הוא צריך להיות, זה בסדר גמור, אל תפחדו, זה מעולה. עכשיו אני מעבירה את הבצק לקערה, שקודם אני אשמן לי את הקערה קצת בשמן. זהו, אני מעבירה את הבצק לקערה המשומנת שלי. אני עושה את זה עם מרית, ככה זה הרבה יותר קל, בגלל שהוא מאוד מאוד דביק ונוזלי. אז עם הידיים, תעשו את זה בידיים, זה ממש ידבק לכם. זהו, אני שמה פה את הבצק, ככה. מציעה הכל. את פני הבצק אני גם משמנת קצת בשמן. ועוטפת בניילון נצמד, נותנת לו התפחה של שעה וחצי, שעתיים, זה ממש תלוי בטמפרטורה של החדר, אם זה חורף או קיץ, מזגן, לא מזגן. יש לי טיפ בשבילכם, אם אתם ממש רוצים שהבצק שלכם יתפח מהר, תכניסו אותו לתנור כבוי, כמובן כבוי, שימו בתחתית התנור, תבנית, שימו בתבנית מים רותחים, ותכניסו את הקערה של הבצק, לא על התבנית, על תבנית מעל, תבנית אפייה מעל התבנית. פשוט תסגרו את הדלת של התנור והבצק יתפח מהר מהעדים החמים של המים הרותחים. זה אחלה טיפ וזה עובד ממש טוב. אז אני נותנת לבצק לתפוח ואז אנחנו נמשיך. טוב, עברו שעתיים בערך, הבצק שלי תפח ממש ממש יפה. עכשיו שימו לב מה אני עושה. אני מחלקת את הבצק בערך לשמונה חלקים, זה יוצא. אם אתם אוהבים את ה... אז זה יוצא פוקאצ'ות די קטנות, די אישיות. אם אתם אוהבים פוקאצ'ות יותר גדולות, אז תעשו, תחלקו לארבע, חמש, לפחות חלקים. טוב, עכשיו תראו מה אני עושה. קודם כל אני משמנת תבנית או מגש גדול בשמן זית. משמנת טוב, טוב, טוב את התחתית של התבנית בשמן זית. ככה עם הידיים, זהו, לא צריך לשטוף את הידיים, יש לי פה קערה עם מים, אני טובלת את הידיים שלי במים, אתם חייבים לעבוד עם הבצק הזה בידיים רטובות, כי הוא מאוד אביק, ודווקא הרטיבות הזאת עושה לא טוב לבצק. אני לוקחת, ככה עושה, פותחת את היד בצורת טרף, לא יודעת איך קוראים, לא משנה.
ככה עם היד, אני תופסת לי חתיכת בצק ומושכת וחונקת מלמטה ככה, ומנסה ליצור לי כדור בצק. זה לא חייב להיות מושלם, ככה אני מנסה להכניס את הקצוות כלפי פנים, עד שיוצר לי, נוצר לי כדור של בצק. אני מכניסה פנימה, ממש כמו שאני מכינה את הכדור של הפיצה. מכניסה פנימה את הקצוות, כדי שיצא לי כדור, ומניחה בתבנית. ככה שהתפר יהיה כלפי מטה. שוב אני טובלת, ושוב אני עושה את אותו דבר. בובה, חונקת ויוצרת כדור. ומניחה קצת במרווחים, זה יצא לי דווקא כדור גדול יחסית, אני מניחה במרווחים קצת אחד מהשני, כי הכדורים האלה תופחים. אוקיי, זה הכדור האחרון שלי. יצאו לי פה שניים גדולים והשאר קטנים. לא, לא, אז בסדר, אני דווקא טוב, תראו איך זה יוצא כשזה יוצא גדול ואיך זה יוצא כשזה יוצא קטן. עכשיו, אני לוקחת את השמן זית בידיים המלוכלכות שלי, שמה לי פה קצת על הידיים. זהירות של הבקבוק להחליק, ואני משמנת גם בשמן זית, גם את השכבה העליונה של הכדורים. בצורה כזאת, אם חסר, תוסיפו לכם עוד שמן זית על הידיים. טוב, עכשיו אני מכסה את הכדורים בניילון נצמד, נותנת להם לנוח עוד איזה חצי שעה. זה חשוב, ההתפחה השנייה הזאת. זה לא כמו בפיצה שמטפיחים פעם אחת וישר עופים. פה הפוקאצ'ה כן צריכה עוד איזושהי התפחה. זה מה שייתן לי את האווריריות, את הרכות הזאת. אז תשקיעו ותנו לה עוד קצת מנוחה. חצי שעה זה מספיק בדרך כלל. שוב, תלוי בטמפרטורה של החדר. היא לא צריכה להכפיל את הכמות שלה, היא צריכה להכפיל, לתפוח עוד קצת וזהו. אז בינתיים שהיא נחה לה ותופחת, אז תדליקו את התנור לחום הכי גבוה שלכם. אם יש לכם אבן שמות, אבן אפייה כזאת של פיצה, אפשר לשים את האבן בתוך התנור, היא מחממת עוד יותר את התנור. אם לא, זה גם יצא לכם טעים, אל תדאגו. וזהו, ואני בינתיים אתן לה לתפוח, ואתן להם לתפוח, ונתראה עוד מעט. טוב, הפוקאצ'ות שלי נחו פה, הם קצת התפרסו להם יותר על המגש שלי. והדלקתי את התנור ל-250 מעלות, לחום הכי גבוה שלכם, ממש כמו שעושים פיצות, צריך חום גבוה, חום כזה אינטנסיבי. יש לי פה תבנית אפייה שהפוכה, אני הפכתי אותה, כי ככה זה פשוט יותר נוח לשים את הפוקאצ'ות, הם יעפו יותר טוב. ויש לי פה מלח ים אטלנטי, אתם יכולים להשתמש גם במלח גס, זה גם בסדר גמור. עכשיו שמן זית ששמים על הפוקאצ'ה, אני שמה בסוף האפייה. אחרי שאני מוציאה את הפוקאצ'ה מהתנור, רק אז אני מורחת עליהם שמן זית. לא לפני, זה פשוט יצא לכם הרבה יותר מבריק. יצא כזה ברק כזה מהמם של שמן זית ברגע שמוציאים את זה מהתנור ולא בזמן האפייה. תקשיבו לי. אוקיי, טוב. יש לי פה קערה עם מים שאני בעצם עובדת עם ידיים רטובות, כי שוב, הבצק הוא בצק מאוד מאוד דביק. אז מה שאני עושה, אני מרטיבה את הידיים. טוב, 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 ממש להרטיב. טוב, אני לוקחת חתיכת בצק. כדור בצק, ובעצם מה שאני עושה, אני מחזיקה משני הצדדים, ואני נותנת קצת לכוח הכבידה או כוח המשיכה לעשות את העבודה. אני נותנת לו למתוח קצת את הבצק, הופכת אותו מצד לצד, עד שהוא נראה לי מספיק מתוח בצורה כזאת. כן, זה נראה לי מספיק, ומניחה על התבנית. אחר כך, כשאני אעשה לי את כל הבצקים שלי בצורה הזאת, אני אעבור על זה שוב עם ידיים רטובות ואני קצת אשטח. אז שוב אני מדגימה, שימו לב, עם עוד בצק, אני לוקחת עוד חתיכת בצק, בידיים רטובות, הרטבתי טוב את הידיים, מחזיקה בשתי הקצוות של הבצק, ופשוט נותנת לכוח המשיכה למשוך אותו למטה. אני לא מותחת בכלל עם הידיים, פשוט כוח המשיכה, זה נופל ללמטה. זה השני. ככה אני מכינה לי את כל הפוקאצ'ות.
טוב, עכשיו אני מרטיבה שוב את הידיים שלי וקצת משטחת אותה מהאמצע לצדדים בצורה כזאת. אוקיי, הידיים שלכם צריכות להיות ממש ממש רטובות, אל תפחדו שהן רטובות מדי, זה בסדר גמור, הרטיבות הזאת עושה טוב לפוקאצ'ה, אז לא לפחד. יש לי פה מלח, את המלח הים האטלנטי, שזה מלח בצבע קצת אפרפר כזה. אני מפזרת פה מעל. אוקיי, זהו. קצת סידור אחרון. זה הכל. עכשיו, אני מכניסה לתנור. יש לי עוד את הפוקאצ'ה הגדולה שהכנתי בהתחלה, או אני אפיר אותה אחר כך. אני מכניסה לתנור ל-250 מעלות. אפייה של רבע שעה, 20 דקות, או עד שהפוקאצ'ות משכימות, הן צריכות להשכים, אל תוציאו אותן לבנות, הן צריכות להשכים יפה. אז אפייה, ואז, ואיך שהן יוצאות מהתנור, אני מורחת אותן, שנייה רגע אני אביא את השמן זית, איך שהן יוצאות מהתנור, אני מורחת אותן בשמן זית, שקטשתי לתוכו שום קטוש, ככה שיהיה לי קצת טעם של שום, אני אוהבת את זה, אבל לא חייבים שום. אז בקיצור, זה ממש חשוב, איך שהן יוצאות מהתנור, אני מורחת בשמן זית, וזה מה שייתן לי את הברק המהמם הזה של השמן, של הפוקאצ'ות. אוקיי, הפוקאצ'ות שלי מוכנות, יצאו מהתנור. לכם מהממות. עכשיו, איך שהן יוצאות מהתנור, אני ישר מורחת עליהם שמן זית שייתן את הגלזור המהממת והמבריקה הזאת. אוקיי, עכשיו אני אתן להם טיפה להצטנן, למה זה רותח בשבילי לטעום את זה עכשיו, ואז אני אתאם את הפוקאצ'ות. טוב, הפוקאצ'ות שלי קצת הצטננו. עכשיו, אני שוב רוצה להגיד ש אם אתם תמרחו שמן זית לפני האפייה, אז השמן זית יספג בבצק וזה לא יצא מבריק ככה, ואפילו אם תמרחו שמן זית לפני האפייה, ואיך שזה יוצא מהתנור, תמרחו שוב פעם שמן זית, זה עדיין לא יהיה מבריק, כמו שזה, כמו שלא מורחים בכלל שמן זית, ורק בסוף האפייה, בסוף כשמוציאים מורחים. אז שימו לב לזה, תאמינו לי, עשיתי הרבה ניסיונות לדבר הזה. אז טוב. בוא ניתן, פוקאצ'ה אחת, תראו כמה היא רכה, תראו כמה אוורירית היא, עדיין חמה, אוקיי. יו, היא מושלמת, אין, פוקאצ'ה, במסעדות אתם לא תקבלו פוקאצ'ה כזה, מעולה, עם מרקה אוורירית. היא פשוט טעימה בצירוף. עכשיו, יש לי כמה מילים להגיד לגבי התוספות. אני בכוונה לא הראיתי לכם איזה תוספות אפשר לשים על הפוקאצ'ה, כי אני חושבת שזה אני הולכת להראות לכם בסרטון בנפרד, כי יש איזה איזושהי חוכמת תוספות על פוקאצ'ה, אי אפשר פשוט לזרוק את הכל מה שרוצים על הפוקאצ'ה. יש ירקות שצריך לאפות אותם חצי בישול לפני, יש כאלה, למשל עגבניות שרי, גם לאפות אותם קצת, כי אם תשימו אותם ישר, אז זה ממש ירטיב את הפוקאצ'ה יותר מדי, וזה לא יהיה כל כך מרקם של התארס. אז את זה אני אשמור לסרטון אחר. והמתכון המלא נמצא כמובן באתר שלי, כנסו ותראו, אתם מוזמנים להירשם לערוץ היוטיוב ולפייסבוק כדי להתעדכן בעוד סרטונים שאני מעלה. תודה רבה שצפיתם בי, אני מאוד נהניתי, מקווה שגם אתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.